אז מה קורה חברים? כאן אלון שדה ואיתמר וייס. כן, אלון הקוסון ואיתמר רוש. והיום אנחנו נשחק במשחק הידוע על כולם והשנוא על כולם, רוקט ליג, במסכה. תתחיל. יאללה חברים, Let's go. יצאנו. מה אתה עושה? בודק אותך. מה אתה עושה אבל? שקט, שקט. אוקיי חברים, זה עוד לא נגמר. איזה יופי! איזה שליטה בכדור! אוי אוי אוי. לא, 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 לא. מה? מה? אולי. די! איך הם קוראים אותנו ככה? וייס, תעשי משהו עם עצמך! יצאתי מהמשחק. מה הצעת? אמרת לי לעשות משהו עם עצמך, אז יצאתי מהמשחק. You're stupid. לא, יש לך בעל בשכל כאילו. לא, אתה מטומטם. האם זה שער ב... מה? איזה כזה יפה. יואו. לא מאמין, אני לא מאמין. רגע, זה אתה הצעת את הגול? כן. מה? למה אתה מטומטם? זוז, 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 לא מגיע לך, לא מגיע לך, חתיכת אפס. let's go. אחת, ניקיטה רוקאביץ'. וזה מלא כסף. מה השנה הבאה? שנה הבאה הם כותבים את אמבפה, אז הם חוסכים כסף פשוט. שור כדור! פינוקים! אח שלי! מה זה היה?